אבא, אני אוהבת אותך. אני אוהב אותך, מיה. יהיה בסדר. מצטער על הכל, מיה. על אבא שלך, על ההזנה שהצמדתי לך. זאת הייתה הוראה של דיוויד. בסדר, זה לא חשוב עכשיו, אני צריכה אותך בצד שלי. תמיד בצד שלך. יהיה בסדר. הוציא אותה מזה. מה בסוף עם הקוד של ג'ימי? מצאתם משהו? הספקנו לחפש. דיוויד לקח לנו אותו. למה הוא צריך את ג'ימי? כדי לבדוק אם דניאל פיזר המבט בשמורה. במטרה לזכות את אבא שלך. אתה לא באמת עשית דבר כזה. לא, ברור שלא, לא עשיתי כלום. כן, גם אבא שלי לא. כל הבלגן הזה, הכל בגלל אלינור. אני באמת לא יודעת מה לעשות, אני מרגישה פשוט כל כך חסרת אונים.